טוב, איתנו עכשיו דודי פטימר, שלום, בוקר טוב, צהריים טובים. בוקר טוב, ערב טוב, צהריים טובים. תגיד לשמונה בבוקר, קשה. טוב, מה שלומך? חג שמח. מעולה, חג שמח, שרון, מה שלומך אתה? בסדר, ברוך השם, אנחנו נמצאים בווילה יו באופקים, אתה שומע כאן תוך כדי את משרד המכירות עובד, ואנשים נכנסים ובאים לתורת המאזינים שמתפלים שזה לא אולפן סטרילי, אנחנו נמצאים בחוץ. תגיד, מה הסיפור של המארז הזה? תשמע, יצא מארז של 16 דיסקים שכולל את טור הזהב של אריק איינשטיין, אפשר לומר, בין השנים 69 עד 78, השנים הכי גדולות שלו, אפשר להגיד. זה פרויקט של חברת פונוקול, חברת תקליטים, שהחליטה להוציא מהמאסטרים המקוריים שנמצאו אחרי הרבה שנים, אחרי שהם הלכו לאיבוד, כנראה, את ההקלטות של אריק איינשטיין באיכות, אתה יודע, איכות אחרת, איכות יותר גבוהה, אחרי עבודת אולפן רצינית. וזו התוצאה, זה כלל גם... השינוי הוא רק איכות, או שנמצאו שם שירים שטרם נשמעו ו... אז זהו, אז תראה, מבחינת איכות זה לאלבומים הרגילים, אתה יודע, שבלול ויסמין ובדש אצל אביגדור, כל האלבומים שכבר יצאו על דיסקים בעבר. יש שם שיר אחד, ועוד לא אמרתי הכל, שיר מ-77 של אבנר קנר ונתן זך, שיר שלא יצא לפני כן, הוא כנראה החליטו לגנוז אותו מהאלבום של ארץ ישראל היפה, הישנה והטובה. אולי אריק לא חשב שהוא לא מספיק טוב, או פחות היה מרוצה מהתוצאה, והוא יצא עכשיו. אבל חוץ מזה יש גרסאות שאתה יודע, לאספני תקליטים למיניהם, האספנים הכבדים, יש בכל מיני גרסאות שונות לאתור מצחך וכאלה דברים. איך זה עובד מבחינת זכויות ותמלוגים? אז זהו, אז תקשיב. בדיוק בקשר לתמלוגים, עשיתי לא מזמן איזה תחקיר עם אלם, שזה אלם ואיגוד המוזיקאים הישראלי, שהם אחראים במתן תמלוגים למבצעים. ויש חוק שאומר, שחוק די עזוי, כן? ששירים שהוקלטו מלפני שנת 84, שזה גם השירים שמדברים על האלבום הזה, לא מזכים את המבצע בתמלוגים, על השמעות ברדיו, על השמעות וכו'. אז מה, כל אחד יכול היה לקחת את האוסף שלו ולהכין ממנו מין מארז כזה ולמכור אותו בחגים? לא, לא, לא. יש זכויות ליוצרים ויש זכויות גם לחברת התקליטים על המאסטרים, אבל אריק עצמו, נגיד, אם הוא היה חי, או המשפחה שלו, היורשים שלו, לא מקבלים כל כך... כסף על ההשמעות של השירים, אתה יודע מה ששמעת עכשיו, השמעת את מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר. זה מזכה את שלום חנוך למשל שהוא יצר את השיר על בתמלוגים, אבל אריק עצמו לא מקבל גרוש לפי החוק. לא אריק ולא היורשים שלו. ולא היורשים שלו, נכון. אז בוא נגיד שההוצאה הזאת זה דבר ממש מבורך, כי אתה יודע, נותנים כבוד לאריק, מביאים לקהל איכות טובה של... שירים, למרות שלדעתי האישית, כקהל רגיל, כאילו, לא באמת משנה לאנשים, הם לא יודעים להבדיל אם זה, אתה יודע, איכות סופר גבוהה או איכות שהייתה עד כה, כי בתכלס הקהל מהבית מתעניין בשיר עצמו, לא כל כך מומחה. ברור, אני זוכר נכון, אלו, להפיק את המארז הזה, פונוקול יצא באיזשהו אדסטאר, והיא צריכה לגייס חצי מיליון שקלים מתוך 200 שהיא רצתה, כלומר פי שניים, הרבה מאוד הצטרפו. נכון, גם הרבה אספנים אבל התנגדו, ראיתי ברשתות החברתיות, שאנשים אומרים, רגע, למה שאנחנו נשלם על דברים שהם מלכתחיל היו אמורים להיות אצל חברת תקליטים, כמו המאסטרים. הם מתחריים גם, נכון. נכון, אז הרבה אספני תקליטים... מהשוק הכבד של האספנים די התנגד לעניין הזה, ראה בזה התמסחרות כזאת של המורשת של אריק, אבל אין ספק שאתה יודע, השירים האלה הם קלאסיקות, לא משנה באיזו גרסה, באיזו וריאציה, וככל שיותר אנשים יחשפו לשירים האלה, אתה יודע, דור צעיר, דור שלא ידע את יוסף, אם נגיד, או לא ידע את אריק, מקבל את זה באיכות הכי טובה. אז בעניין הזה זה מבורך, אבל כן, לא יודע אם עד כמה זה באמת משנה לאנשים, אם זה באיכות גבוהה יותר, איכות גבוהה פחות. תגיד, ובינתיים יודעים איך זה הולך, המארז הזה, זה נמכר יפה או שעוד לא ברור? האמת שאני לא יודע עד כמה זה באמת נמכר, אני יודע אבל שאתה יודע, מכרו, הרבה אנשים משתפים את זה וזה זכה לחשיפה ממש גדולה ו... אמרת קודם, קלאסיקות, אין בכלל ספק,
כן, קלאסיקות, נכון. אני לא יודע אבל עד כמה באמת אנשים יוציאו כסף לקנות, אם נגיד אתה קנית דיסק של שבלול לפני איזה 10 שנים שזה יצא על דיסק, סתם דוגמה, אז למה צריך לקנות עוד פעם, כאילו, בגלל הסאונד? אז כאילו, לא יודע, פה איזה שנים. אמרת שיצא שיר אחד חדש, עוד לא אמרתי הכל, אני ככה מאתגר את אנקרמן, הטכנאי שלנו בגלי ישראל בגבעת זאב, ואם הוא הצליח למצוא אותו ביוטיוב, אני לא יודע אם... יוטיוב, יש ביוטיוב, מההתחלה. יש אותו ביוטיוב, אז עוד לא אמרתי הכל של אריק איינשטיין, אנקרמן, עכשיו בגבעת זאב, מהר מהר מהר... שחק אותה אנקרמן. בוא נראה, זה קצת מזכיר את הקטע התקליטייה של שנות ה-80 ברשת סימפל, זה מה שאנחנו עושים עכשיו. כן, לגמרי. אבל זה סבבה, זה תמיד עובד ברדיו. טוב, דודי, איך אתה חוגג אגב? האמת שבדיוק תפסתם אותי בין הרצאה להרצאה, אני בדיוק מדבר על מוזיקה מזרחית, שזה קצת רחוק מאריק איינשטיין, למרות שהוא נגע בזה, אבל חוגג עם המשפחה, אתה יודע, חג סוכות, זה חג של העם. יפה, טוב, אנקרמן, מצא, אם מצאת אנקרמן, פשוט תעלה את השיר. או, מצא לנו. מצא. יופי, דודי, תודה רבה. תודה לך, שרון, חג שמח לכולם. רק שמח, להתראות, בואו נשמע את השיר הזה, זה שיר שעוד לא שמעתם של אריק איינשטיין.